ערב טוב לכל הצופים, אנחנו נמצאים בסקטור 4, אני באתי קצת מאוחר, בעצם לחבר'ה יש עוד חצי שעה זמן להכיל והם פשוט ממהרים ואני לא רוצה להפריע להם באמצע עבודה, אז ננסה לעשות את זה מה שנקרא on the fly. אתה יודע איזה עומק יש לכם פה? איזה? 4.5 מטר. אולי במה שנקרא, באמצע עבודה תדבר? כן. תגיד כמה מילים. באמת זאת ההשתתפות הראשונה שלנו בתחרות. והתחלנו בתחום הזה לפני 3 חודשים, התעניינו מאוד בזה. רצינו להשתתף בתחרות, לראות מה זה תחרות. חוויה, ממש חוויה. ומקווים שנמשיך ככה. זה בטוח. החבר'ה עכשיו, כאילו, השכנים שלכם אמרו דבר מאוד נכון. אתה יכול לצאת מיליון פעם לכנרת לדוק, לאימונים, אבל אף פעם אתה לא תקבל מה שאתה מקבל בתחרות. בדיוק, ממש זה שונה לגמרי. כי זה נכון, כי זה בעצם זה בספורט. אתה יכול לשחק בבית עם הכדור, אבל כשאתה יוצא למגרש מול השחקנים האחרים זה משהו אחר. זה תחרות. תבוא, תדבר, זה לא... אני מבין שנשאר חצי שעה, אז... אני הייתי הרי גם אצל חבר'ה שלכם ברול קארפ דיברתי, אולי אתם אפילו ראיתם את השידור שלהם, הם עשו אותו בערבית. באמת אנחנו שנינו את אמן עם אג'וואד, הוא עבד הרבה, עזר לנו הרבה בזה. אנחנו לא מחכים כאילו מה שהוא יוצא. ומקווים לו בתמונה ויחזור כמו שהוא היה, ויבוא כמו שאני אצטרך להיות. אני בטוח, אני פשוט רואה את הרצון שלכם, ואני מבין שהרצון הזה הוא לעבור הכל. שכל הבעיות שיש, אבל יש תמיד, רק מזה לומדים וזהו. בדיוק. גם כנרת, זה כנרת, אין מה לעשות. פה אף פעם אתה לא יודע מה... גם במקום שאתה מכיר טוב מאוד, אתה יכול לבוא ושלושה ימים לשבת עם הכלום. טוב חבר'ה, אני לא אפריע לכם. שיהיה לך יום טוב, תודה רבה. ואיך אומרים אצלנו, לא זנב ולא קשקשים. אלה שלא מאמינים בעין הרע אומרים בהצלחה. ונתראה מחר. בטח. טוב. ביי. ביי.